rocket stove. So we meet Melet, the Homish and a great perlite. Rova Yitzikapo is a perlite, Homer Vulcani. Yatsakti Zilifneke Chodshaim. I'm not least a met for rocket stove, it's a Kama Dvarim, Sheleg, Nechadim, Kama Krashim, and a poor Krashim Polamata. So at Nef Sola, La Zoba Adlaka Atkala, as a seer, popcorn. מחוות לא חשוב. אז אנחנו עכשיו נתחיל את העבודה. נועם, אתה רוצה לבוא לעזור? בוא. אגב, הנכדים והשלג זה אופציונל, זה עוזר. דוחסים פה, אנחנו שמים פה כמה קרשים קטנים. וחייבים להשאיר מקום לאוויר. בגלל שהאוויר נכנס פה, וכל החום יצא מפה. החום שיוצא מפה... בסדר, אז הנכדים עזרו לי, הביאו כמה קרשים קטנים, אפשר לזרוק 2-3 מלמעלה, קצת סולר נפט, פשוט לטפטף פה קצת, זה יעזור עם ההדלקה. מה שמעניין בפיזיקה של הדבר הזה, הוא שאיבת האוויר מפה. תכף נשמע את זה. שאיבת האוויר מפה, וזה נקראת rocket stove. תנו סילון בגלל הרעש שזה יעשה תכף, שהאש יתחזק, יתחיל הבעירה פה בפנים, עכשיו הוא נכבה. עכשיו נדליק עוד פעם, לא דואג. אז יש את ההליך של השאיבה של האוויר, ויש עוד הליך שהאש היא בתנועה סיבובית פה למעלה. הנה, זה כבר תפס. שמתי פה דברים כאלו על מנת שהמחבת או הסיר לא יושב ישר ויחנוק את האש. זה מבודד כל כך טוב, החומר הזה, אז אפשר לשים את היד פה, לא תרגישו שום חום שנפלט החוצה. כל החום עולה למעלה, הוא לא נקלט בתוך הדבר הזה. כך שהחום עולה לטמפרטורות יחסיות מאוד גבוהות. אוקיי, ניקח את ההפסקה של 2 דקות, עד שיתחזק ואני אעזור לכם, אני אראה לכם איך להכין פופקורן. האש כבר חמה וקצת שמן, סיר, נמתין עד שזה יתחמם. נועם, אתה רוצה לבוא לראות, לעזור לי? אני צריך עוד קרש פה בפנים. בוא, אתה יכול לעזור לי להכניס עוד עץ? כן, הנה מגיע נועם. בוא, קח אחד. ואני אחד, ואני אכניס את זה. נכנס פה, תסתכלו, רואים את האש חזק חזק. לא, מספיק כרגע, נמתין. תודה רבה. אוקיי, ניקח הפסקה. אוקיי, אז השמן כבר חם. כל הזמן אני דוחס קצת את הקרשים האלו בפנים, ולפעמים אני מוסיף עוד קצת. השמן הוא חם, נשים את הפופקורן. ושוב, אתם יכולים לראות המון חום פה. הקרשים צריכים להיות יבשים,
ובגלל החום הגבוה, כמעט ואין אשן מהאש מהסוג הזה, מהרוקט סטוב. בואו נמצאים דקה, שתיים, ונחזור אליכם. הרי, רוצה לראות? אתה מצלם? יופי. בואו. רואה את הפופקורן? חם, חם, חם. האש עדיין חמה מאוד, והפופקורן כבר מוכן. רואים? בטח. אתם לא יכולים להריח, אבל זה מצוין. זהו. בוא, אושר, בוא תאכל פופקורן. דני, הרוקט סטוב שלך מדהים. מדהים. מה אתה עושה לי? לא, אל תקלו את זה. מדהים. אתה רוצה פופקורן? אושי. פופקורן. אני מצלם את הפתח של המים שלא יהיה לנו מים. לא משנה. פתח של המים. פתח של הבית. למה?